רגע. עין אורן, שזה מעיין בין אלונים לאלוני אבא, אחד ממקורות המים הראשונים של הטמפלרים, שהצטרף לבאר אבא, כולם כבר היו שם, אני חושב. זה גם נקרא היום עין אורן, שם אורן נוח, שנהרג בדיוק עכשיו, לפני כמה שנים, בצוק איתן, משמשית. מעיין חמוד, נחמד, לגבי הקפה נראה. אז נקרא